לעניין הבא שלנו, משרד האוצר שוקל לתת הקלות לרוכשי דירה ראשונה ולאפשר לבנקים לתת לאותם צעירים משכנתאות של 90% מימון, כלומר לאפשר רכישת דירה עם הון עצמי של 10% בלבד. האם זה לא מסוכן? שלום רימון חייט, יועץ משכנתאות וחבר בהנהלת התאחדות יועצי המשכנתאות. שלום לך. צהריים טובים. אין ספק שמי שאין לו הון עצמי, זה יכול להעלות אותו על מסלול של רכישת נכס. אז מה בעצם רע בזה? אז מה שרע בזה זה שזה נראה כאילו זה יעלה אותו על המסלול, כי עכשיו דירה שעולה 1,000,000, יהיה עוד אנשים שיכולים לרכוש אותה, כי אפשר לרכוש אותה עם הון עצמי נמוך יותר, אבל מה שיקרה בפועל זה שמספר הדירות הוא מספר נתון, יותר אנשים יוכלו להתחרות על אותה דירה של 1,000,000 שקלים, והמחיר שלה יהפוך ל1,200,000. אותם אנשים שקודם לא יכלו, גם עכשיו לא יוכלו, ואלה שכן יכלו, עכשיו ירכשו אותה במחיר הרבה יותר גבוה, ויסבלו למשך יותר שנים. כן, אוקיי, יש בזה באמת משהו. ויש פה עוד עניין בעצם, אם למשל זה יקל על הרבה אנשים לקחת משכנתאות, כי עכשיו צריך הון עצמי יחסית נמוך, אז זה יגדיל את מספר המשכנתאות, מה שיאפשר ליותר אנשים לרכוש דירות, זה יעלה את הביקוש לדירות, וזה יעלה גם את המחירים באופן כללי. בדיוק זה העניין. וצריך להבין, המצב של רכישת דירה עם 90% מימון היה קיים עד לפני 6 שנים, והממשלה ביטלה אותו במיוחד כדי להפחית את הביקושים, כדי להוריד את המחירים. עכשיו אותה ממשלה, או ממשלה שהתחלפה, אבל ממשלת ישראל לצורך העניין משנה את דעתה פעם שנייה, ואנחנו יוצרים מצב שיש לנו, הציבור מסתכל ורואה שכל פעם הדעה משתנה, אז הוא אומר, יכול להיות שגם ההטבה הנוכחית היא לזמן קצוב, כדאי לי לרכוש כי זה סוג של מבצע סוף עונה שאולי ייגמר, וגם מי שבכלל לא תכנן לרכוש דירה, חושב שאולי זו הזדמנות אחרונה במידה וזה יאושר, והוא יידחף פנימה לתוך הדבר הזה. אני זוכר באמת שהיו לא מעט הזהרות של בנק ישראל דווקא בעניין הזה, שביקש להגביל את הבנקים ולא לחלק משכנתאות כמעט לכל דורש, משום שהוא חשש ליציבות הבנקים. אז מה באמת הסיכוי של הוראה כזאת או הקלה כזאת לקבל תוקף חוקי, כי אם בנק ישראל מתנגד לדבר הזה? בנק ישראל מתנגד, ובגלל זה מי שמטפל בזה זה לא בנק ישראל אלא המחוקק, והמחוקק קבע שבניגוד לסיבוב הקודם שהיה אפשר לקחת אחוז מימון גבוה, ושאז חברת ביטוח פרטית למעשה נתנה את הביטוח החזרים עבור הבנק ושמרה על יציבות הבנק, כלומר במידה ושאותו לווה שלקח אחוז מימון גבוה לא שילם, חברת הביטוח שילמה במקומו. עכשיו מנסה להכניס המחוקק מצב שבו למעשה הממשלה היא זאת שתיתן סוג של ערבות, ומי זה הממשלה? זה למעשה משלם המיסים. אז דוחפים את הציבור להלוואות מסוכנות, אחר כך כשהם לא יעמדו בהם, משלם המיסים יצטרך לשלם להם כסף או לבנקים יותר נכון. לפי דעתי כולם מפסידים פה. רגע, לא כל כך הבנתי את הנקודה הזאת. למה בעצם שמשלם המיסים ישלם על זה? אם בנק על דעת עצמו, כן, החליט לתת משכנתה במימון של 90% לזוג צעיר, והוא לא חישב את הסיכון שיש לזוג צעיר הזה לא לעמוד בתשלומי המשכנתה, למה הציבור יצטרך לשלם על זה אחר כך? הבנקים לא רוצים לתת הלוואה של 90%, הם מבינים את הסיכון, הם מעולם לא רצו לתת אבל אף אחד לא הלוואה יחייב מהסוג אותם. הזה. הם יכולים לקבל את האפשרות החוקית לעשות את זה, אבל אף אחד לא יחייב אותם לתת משכנתאות. בסדר, אבל כשהכנסת או האוצר או משרד הכלכלה רוצים לתת סוג של הטבה לפני הבחירות, אז זה לא יהיה הטבה אם זה לא יבוצע, וכדי לדחוף את הבנקים גם לבצע את זה, אז הוצא ערבות. כן. הבנתי. אוקיי, מעניין, חומר למחשבה. רימון חייט, יועץ משכנתאות, כן. רק עוד מילה אחת, כדאי לשים לב לעוד עיוות גדול שיש בדבר הזה, שהודגש שזה יהיה רק לדירה ראשונה, והתוצאה של זה היא שאם זוג, בניגוד להיגיון הכלכלי, במקום לרכוש דירה קטנה ואז לשדרג לדירה גדולה יותר לפי צרכיו, כשהוא יודע שההטבה קיימת רק לדירה הראשונה, הוא עלול לקחת ישר את הדירה היקרה יותר, ובאחוז מימון גבוה בכלל לסכן את עתידו. כן, נכון. רימון חייט, חבר הנהלת התאחדות יועצי המשכנתאות, תודה רבה. תודה.